אופסייד. נהי מאוד. תודה לכל מי שהגיע היום, תודה לכל מי שהתפשט איתנו מקודם, תודה למתן שהרגיף את הערב, שהרגיף את הערב הזה בפינגווין. וזהו, יאללה.
Yeah.
חושב, ולפעמים אנחנו מוצאים מישהו לאורי בהופעה. לא. אז פעם שעברה זה היה ביבי, וזה היה גם פעם אחת טראמפ. יש למישהו רעיון את מי אפשר להוציא לאורי? מי יגיד פאקינג רגב? Yeah.
תודה. טוב, יש לנו עוד שלוש שירים בתור אנסיין, לא בתור הרמון. השיר האחרון שלנו.